אהלן אהלן ג'מאעה, אשלונקם, בעזרת השם היום הפועל באר שבע תנצח 2-3-0. אני מאחל לה המון בריאות והצלחה לכל השחקנים. בקיצור, מנאסה החליטו לשלוח לניסוי חללית עם קוף וקורדי. אז הקוף והקורדי שואלים מה התפקיד שלנו שם, אמרו להם אל תדאגו, כשתגיעו לירח יש לכל אחד מכם הוראות הפעלה במעטפה, הכל בסדר. וואלה, הם טסים, מגיעים למעלה. הקוף פותח את המעטפה שלו, רואה 100 דפי הפעלה, תלחץ פה, תעשה פה, ככה מצלמים, ככה נוחתים, ככה עולים, ככה יוצאים מהחללית. מבסוט עד השמיים, הקורדי פותח את המעטפה שלו, רואה דף אחד, פותח את הדף. רשום לו, אתה תאכיל את הקוף. בקיצור, איזה קורדי חיפש דירה להזכיר. הוא מחפש במודעות, כתוב, להזכרה דירה 3 חדרים, כניסה מיידית. מתקשר לבן אדם, אומר לו, שלום. אני בקשר למודעה מהעיתון, הקשר לדירה, אני שמעתי שאתם מוכנים לכניסה מיידית, אבל אני לא רוצה כניסה מיידית, אני רוצה כניסה מדלת. תקשיבו, לבחור הזה, אני באמת לא זוכר את השם שלו, שרשם לי שהקורדים הוציאו עליי חוזה וכתוב wanted. חבוב, $1,000,000. לא מספיק, תעלה את המחיר, תרשום דרוש, חי או מת, $10,000,000. אני אסגיר את עצמי לבד של $10,000,000. שיהיה רק בשמחות, אללה מפורבר, ובהצלחה לפועל באר שבע, חולה עליכם, יאללה פועל!